הפופולריות של מכשירים פולטי קרינה הולכת וגדלה. רשתות וי-פיי ביתיות, בלוטות', טלפונים, מחשבים. בכלל, אנחנו מקיפים את עצמנו ביותר ויותר קרינה. מהם הנזקים הבריאותיים שנגרמים לנו כתוצאה מהקרינה הזאת? אורח החיים של המאה ה-21 מביא איתו קדמה, חדשנות וקצב חיים גבוה, אך יחד עם זאת מביא איתו סימפטומים חדשים למחלות שלא הכרנו. אחת מהן היא הרגישות לקרינה. למעלה מ-800,000 ישראלים רגישים לקרינה ברמות שונות, רק חלק קטן מתוכנו מודע לבעיה הזאת. רגישות לקרינה היא מצב שבו הגוף מגיב בהופעת תסמינים שונים בחשיפה לקרינה אלקטרומגנטית. כאבי ראש, עייפות, חוסר ריכוז, עצבנות, בעיות שינה. עד שנת 2017, כ-50% מהאוכלוסייה תסבול מסימפטומים של רגישות לקרינה. אם אתם עכשיו צופים בנו ומדברים בטלפון הסלולרי, אתם מגדילים את הסיכוי שלכם לחלות בסרטן המוח. לא בגללנו, בגלל הטלפון. אם אתם מתחת לגיל 20, הסיכוי שלכם עולה פי 5. אנשים מרגישים פתאום שהאוזן מתחממת. אנשים פתאום מתחילים לקשר, מדברים בטלפון, פתאום אחרי זה יש כאב ראש. וזה לא מסתיים רק בסלולרי. הרגישות לקרינה זו תופעה הרבה יותר רחבה. ואצל רגישים, אפילו חשיפה לקרינה בעוצמה נמוכה מאוד, כמו ראוטרים של וי-פיי, יכולה להביא להופעת תסמינים קשים. הרבה אנשים מרגישים נימול בידיים. זה כאילו ככה עושים לי את הראש, ככה מוחצים לי אותו ככה. I get this metallic taste in the mouth. התוכנית הזאת היא על קרינה. מהם הסיכונים? מהם ההשלכות הרפואיות שהדבר הזה גורם לנו, ואנחנו בכלל לא יודעים. יכול להיות שבעוד 10 שנים אנחנו נגלה שעשינו טעות, שיכול להיות שאנחנו נגלה שהנזקים הם יותר גדולים ממה שחשבנו. איך זה משפיע עלינו? איך זה ישפיע על הילדים שלנו? Early studies dating back showed that children living in homes with elevated magnetic field had a higher rates of leukemia. ומה הסכנה שקיימת בפרויקט התקשוב שמבצע משרד החינוך? הזכירו את הבריאות של הילדים שלנו על המזבח של הקדמה. קדמה הזאת לא מעניינת אותנו. כי אם הבריאות של הילדים שלנו, חס וחלילה ילד אחד יחלה, כל הפרויקט הזה לא שווה כלום. יש הרבה סוגים של קרינה. קרינה מעניינת, כולם יודעים, כמו רנטגן, כמו קרינה אטומית גרעינית, היא מסוכנת ויודעים להיזהר ממנה. הבעיה שלנו זה הקרינה לא מעניינת. אנחנו מוקפים בקרינה לא מעניינת. אם זה מכשירי חשמל, אם זה כל מכשיר שמשדר או קולט, והיום אנחנו נמצאים עם וי-פיי. זה אומר שהיום, אם אני הייתי פותח פה איזשהו ספקטרום אנלייזר, או נגיד הייתי צובע כל אות אלקטרומגנטי שנמצא פה, בצבע, לא היינו יכולים לראות אחד את השני. הקרינה הבלתי מעניינת נמצאת בכל מקום, מקיפה אותנו בכל מקום, גם בבית, גם בבית הספר, גם ברחוב. מאנטנות, מווי-פיי. כל ילד היום בן 3 כבר דוחפים לו טאבלט. כל ילד בן 4 מקבל סמארטפון שמוציא קרינה. וי-פיי משדר גלים שהם כמו תנור מיקרוגל. אם אתה מצמיד טלפון שהוא בעצם מיקרוגל, אז מיקרוגל מחמם את המים שבתוך האוכל, ואותו דבר הוא מחמם את המים שבתוך המוח. קרינה רבה יותר זה גרוע יותר, באופן כללי, באופן סטטיסטי, באופן קבוצתי. יש אנשים רבים שסובלים מזה בלי לדעת שהם סובלים מזה. מה שעושה את הסיפור מסובך, שאנחנו לא בדיוק מבינים מהו הגורם בתוך הקרינה שעושה אותו מסוכן. ברוכים הבאים. שלמישהו עוד ציוד אלחוטי עליו דלוק משהו אלחוטי? סלולרים? טלפונים, כן. לחבות או מצב טיסה? אמיר בורשטיין הוא מהנדס אלקטרוניקה בן 41 שגילה לגמרי במקרה שהוא סובל מרגישות לקרינה. הרגישות לקרינה היא תופעה פיזית שבה הגוף מאבד את חוסנו, ואפילו חשיפה לקרינה בעוצמה נמוכה מאוד, כמו ראוטרים של וי-פיי, תביא להופעת תסמינים קשים. זה בסלולרי, חום בפנים, בצד שאתה מדבר בדרך כלל. הרבה אנשים מרגישים נימול בידיים, יש נימול גם בפנים, יש כאב ראש שמופיע. וכשגילה שהוא סובל מהרגישות, הוא נאלץ להתאים את אורח חייו למגבלה הזאת. הוא עזב את מקום עבודתו וחיפש בית פרטי, רחוק ככל שניתן משכנים. לאט לאט הוא התחיל ללמוד את התחום וגם לצבור ניסיון שאפשר לו למגן את ביתו מכל פלישה של קרינה לחלל הבית. אין שום דבר אלחוטי או סלולרי בתוך הבית. על העמדה יש רק ציוד חוטי, עכבר חוטי, מקלט חוטי, טלפונים חוטיים. על המסך עצמו יש ציפוי, על עוצר את התדרי ביניים, את הרעש שהמסך מייצר. יש על כל הפתחים יש רשתות. זו רשת אלומיניום, רשת נגד יתושים עם מתכת מאלומיניום. והחורים מספיק קטנים שהם מכניסים אוויר ואור, אבל הם עוצרים את הקרינת רדיו ברוב התדרים. כל הקירות האלה יש צבע מיוחד שחוסם קרינה, יש 2 שכבות על הקיר. צבע שהוא מוליך,
בבסיס של קרבון, של פחם, ויש לו עצירה של יותר מ-99%. ועדיין נכנס פנימה הקרינה. זה לא מקבל הד. אנחנו נראים מוזרים. אנחנו נראים אנשים שצועקים סתם. חוסר מודעות למחלה ולתסמינים שלה מבודדים את אמיר מהסביבה, ואפילו דברים יומיומיים פשוטים הופכים למעמסה עבורו. עושים ויתורים. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה להמשיך לחיות. קבלת שבת בגן, ביום שישי, כל ההורים באים בזה 20 דקות לפני ועושים ככה שמח, אני לא יכול להיות שם. כל ההורים, כל אחד מהגליל. סמארטפון בכיס, אני לא יכול להיות. ואני רואה את כולם יושבים ושרים ומנגנים עם פסנתר וגיטרה, אני רואה את הבת שיושבת לבד. אני לא יכול לקחת אותה לסופרלנד או ללונה פארק. זה out of the question, דברים האלה. מספר הסובלים מרגישות לקרינה מגיע לכ10% מהאוכלוסייה, כפי שפורסם בשנת 2013. מאז חלה עלייה מתמדת במספר הרגישים, ובדוח שהגיש הדוקטור ג'רארד הוברפלד, האחראי למדיניות איכות הסביבה באוסטריה, דווח כי עד שנת 2017 מחצית מאוכלוסיית העולם תסבול מרגישות כלשהי לקרינה. אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר להתעלם מזה. זה מתחיל מאיזה גירוי שגורם לאיזו תגובה, והתגובה נעשה יותר ויותר חמורה עם המשך החשיפה, והפתרון היחיד הוא הפסקת החשיפה, ולא כל אחד מבריא לגמרי. אחת ההשפעות של הקרינה שהיא פוגעת בחוליה החלשה. מה שאומר שאם כולנו נחשפים לקרינה והחוליה החלשה שלי היא שונה, אני אפגע במקום אחר. זה כמו שניקח פה 3 אנשים שילכו לרוץ עכשיו מסביב לבניין. אחרי 2 סיבובים, לי כואב הגב, לבחור השני כואב את הברך, לשלישי כואב הצוואר. קשה במחקר להגיד, חבר'ה, זה מה שגורם את ריצה. עשו בזה שימוש כדי לטפל בחולי סרטן מוח. למה? חולי סרטן מוח צריכים לקבל כימותרפיה. מחסום דם מוח מוודא שרעלים לא יגיעו למוח, אז אי אפשר להעביר כימותרפיה, טיפולי כימותרפיה למוח, אלא אם שוברים את מחסום דם מוח. משתמשים בטכנולוגיה הסלולרית לשבור את מחסום דם מוח כדי להעביר כימותרפיה למוח. אז כל מי שאומר לך שאין הוכחה שהקרינה הזאת מזיקה או שיכולה לשבור את מחסום דם מוח או כל דבר אחר, פשוט לא יודע על מה הוא מדבר. במקום בו הטכנולוגיה עצרה מלכת, היכן שתקשורת סלולרית ווי-פיי אינם קיימים, בלב ליבה של העיירה הנקראת גרינבנק במערב וירג'יניה שבארצות הברית, הוקם טלסקופ אדיר ממדים שברדיוס של כ-30 קילומטר ממיקומו חל איסור ממשלתי למקם אנטנות סלולריות ומכשירים צורכי קרינה מכל סוג שהוא, כדי שלא תופרע פעילות הרדיו שלו לחלל החיצון. Cell phones don't work here, so there's very little wireless radiation. There's a little people sneaking in, but much less than most places in the world. למקום הזה מתכנסים אנשים הסובלים מרגישות לקרינה מכל העולם. זוהי ג'ניפר ווד, אדריכלית בת 53, הסובלת בשנים האחרונות מרגישות לקרינה. ג'ניפר נאלצה להקריב את כל חייה בגלל הבעיה הזאת. כיום היא גרה ביער, מבודדת, הרחק מהציביליזציה, ללא בני משפחתה והחיים שהייתה רגילה אליהם. Yeah, I have no shower. Yeah, I can go to the bottom of the hill and there's a like camp shower. I have rainwater that collects in this barrel because the water here it's not so clean. You know, it's a pain in the butt. You know, people go, "Oh, it looks like a fairy tale here." I said, you know, I'm sure if they lived my condition, especially in winter, for 3 days, they would not call it a fairy tale. I had a relaxed life. I wasn't under any particular stress. I lived in Hawaii. I swam in the ocean for miles every day. I was married to the love of my life. 2 children, fantastic kids. Well, it began in May of 1996. I had a very well-known director was interested in a novel I wrote, so I was on my computer 20 hours a day sometimes. I don't know if something got turned on in my apartment building. I get this metallic taste in the mouth, and there's no way to describe it, but it feels like this metallic poison is in your body, in your entire intestine and in the brain, and everything got stuck. You know, you feel nauseated, but you wouldn't throw up. You feel constant urge to go to the bathroom. Couldn't go to the bathroom. I had never had these kind of problems ever in my entire life. Never. If there had been an easy way, I would have chose suicide. That's how much torture it was. ג'ניפר מפונה מיד לחדר מיון. היא עוברת סדרת בדיקות, אבל אף רופא לא יכול היה לקבוע בוודאות מה יש לג'ניפר. It was very, very fast. That's why it was so frightening to everyone. Within 2 months, I was down to 83 pounds. And then, after a few months more, I was down to 77 pounds. I called my son, I said, I'm gonna die. רק אז, כשבני משפחתה מבינים כי אימם באמת עומדת למות,
החליטו להביא אותה לכאן, הרחק מכל ציוויליזציה וקרינה. I'm being asked, how does it feel to live in a cabin with no electricity, no plumbing, no water, in the middle of nowhere? And my answer is that actually it feels like heaven after what I've been through. It seems sort of frivolous, you know. Oh, I can't see my family. Oh, my husband divorced me. Oh, my this or my that. Those seem frivolous compared to the physical torture of what I go through. מעבר להתמודדות הקשה עם תסמיני המחלה, נאלצים החולים להתמודד עם הבורות בנושא שקיימת בסביבה. אך עוד ועוד מחקרים בנושא מעלים את הרגישות לתודעה. עד כדי כך שב-2009 פרסם האיחוד האירופי קריאה להכיר באנשים רגישים לקרינה כנחים ולהעניק להם חופש הזדמנויות. עד שנת 2017, כ-50% מהאוכלוסייה תסבול מסימפטומים של רגישות לקרינה. הבעיה היא כאן ועכשיו, וכבר לדעתי 20-30% מהאנשים סובלים מסימפטומים. אנשים מרגישים פתאום שהאוזן מתחממת. אנשים פתאום מתחילים לקשר, מדברים בטלפון, פתאום אחרי זה יש כאב ראש. יש פה איזושהי השפעות מסוימות שקשה לכמת אותן. כדי להבין לעומק את התופעה החדשה הזו, אנחנו מגיעים לאוניברסיטת הרווארד שבבוסטון. שם אנו פוגשים את פרופסור דיוויד קרפנטר, ראש המחלקה למדעי הסביבה, ולדעת רבים המומחה מספר 1 בעולם בנושא קרינה. I define it as a disease. I am convinced it's a real disease. It's one of a series of diseases called idiopathic environmental intolerance. Those individuals that suffer from this syndrome can be severely incapacitated, can basically not survive in modern cities. מספר מדינות בעולם כמו נורווגיה, דנמרק ואוסטריה הכירו ברגישות לקרינה, ולכן הגבילו את השימוש בטאבלטים וראוטרים בסביבת ילדים. זאת מחשש מההשפעה של המכשירים פולטי הקרינה שעובדים על וי-פיי. The evidence is by far the strongest for cancer. Early studies dating back showed that children living in homes with elevated magnetic fields had a higher rates of leukemia. That isn't to say that every child exposed to high magnetic fields from the electricity in the home is going to develop leukemia. But if that is your child, that's a different issue. It is time to tell parents, don't let your kid have a cell phone. Their skull is thinner. Their brain is smaller. So holding a cell phone to their head exposes to a greater degree a child's brain than an adult's brain. את ההשפעה של קרינה על ילדים נבין בוודאי רק בעוד כמה שנים. אבל כיום עולים יותר ויותר הדיווחים על ילדים רבים ברחבי העולם שסובלים מרגישות לקרינה ומתלוננים על כאבים, קשיי ריכוז ויכולת לעמוד בסטנדרטים הלימודיים בבתי הספר. Jenny Fry was found dead near her home in Chadlington on the 11th of June. ג'ני פריי היא נערה בת 12 שחיה באנגליה. לפני שנה היא שמה קץ לחייה בגלל הסבל הנוראי שחוותה בעקבות רגישות לקרינה. Fry's family is now campaigning to raise awareness of this and to try to remove Wi-Fi technology from schools. בישראל עדיין לא התקבלה החלטה לאסור שימוש ברשת אלחוטית במתחמי בתי הספר. ובבתי הספר מתקיימים פרויקטים שמושתתים על רשת וי-פיי, כמו פרויקט התקשוב של משרד החינוך. הפנינו את השאלה לפרופסור סיגל סדצקי, האחראית על בריאות הציבור בנושא קרינה. כרופאה, אני סבורה שעדיף לצמצם את החשיפה לקרינה בלתי מייננת כמה שאפשר אצל ילדים. ולכן העיקרון שאני משוכנעת שאנחנו צריכים לנקוט בו בנוגע לקרינה הזאת הוא מה שנקרא עיקרון הזהירות המונעת. עיקרון הזהירות המונעת הוא עיקרון שבבסיסו הימנעות מפעולה שהאפשרות להשלכות השליליות שלה אינן ידועות. את ההמלצה הזו של הפרופסור סדצקי לא שמעו כנראה במשרד החינוך. בשנת 2012 הורה המשרד להטמיע את פרויקט התקשוב בבתי הספר היסודיים ברחבי הארץ. מעתה ואילך, הילדים ירכשו השכלה באופן ממוחשב. המשמעות, עשרות אלפי מכשירי טאבלטים בכיתות, התקנת ראוטרים וחיבור אלחוטי לרשת. חשוב לנו מאוד להכניס את הטכנולוגיה פנימה. אנחנו רוצים שמדינת ישראל תהיה כמו אחת המדינות המפותחות בעולם. אנחנו לא רוצים שבתי הספר יהפכו לבועה בתוך העולם הזה. כי אם הם יהפכו לבועה, הם לא יהיו רלוונטיים. ההחלטה לקיים את פרויקט התקשוב בכמה מבתי הספר עוררה את זעמם של מספר הורים אכפתיים שהתארגנו מכל רחבי הארץ כדי למחות על כך שלטענתם מפקירים את ילדיהם וחושפים אותם לקרינה בכיתות הלימוד. תוך כדי זה שזה התחיל לפעול יחד עם הרשת האלחוטית בבית הספר, הגענו למצב שהיו לנו 70 ילדים חולים. מה בדיוק? שהיו לילדים זה היה להם כאבי ראש, היה להם הקאות,
כשהיינו נפגשים ליום המשפחה, לל"ג בעומר, פתאום הורים היו אומרים, גם הילד שלי, איך שהוא חוזר, חשבתי שהוא עושה את עצמו. נועה היא בת 11, תלמידת כיתה ו' בבית הספר דוד ילין בתל אביב. לפני כשנתיים היא הפנתה את תשומת ליבם של הוריה, כי כשהיא נמצאת בכיתה היא חשה ברע, וכשהיא מגיעה הביתה, התחושה הרעה חולפת. הייתה אומרת, אמא, תבואי בבקשה לקחת אותי דחוף, כואב לי מאוד מאוד הראש. כשהייתי מגיעה, הייתי מוצאת אותה, מחזיקה את הידיים על הראש, וצועקת, תוציא אותי מכאן, הראש מתפוצץ לי, משהו כאילו כאב ממש חריג. כשכואב לי הראש, אתה מרגיש כאילו ככה עושים לי את הראש, ככה מוחצים לי אותו ככה. לקחנו אותה מיד לרופאה, לא ידעו מה זה, אף אחד לא ידע מה זה. אז את מסבירה לרופאה, ואת הולכת לרופאה ואת אומרת שלילדה יש כאבי ראש, והרופאה אומרת שזה נורמלי שלילדים יש כאבי ראש. אז מה את יכולה לעשות עם זה? לאט לאט התחלתי למצוא עוד ועוד אמהות שמספרות לי על אותם סימפטומים שיש לילדים, כאבי ראש מטורפים, שהם רק בבית ספר. גם אני ילדה שנורא חשוב למעמד החברתי, ואת יודעת את זה. כל פיפס הכי קטן, אני אסדר את זה. ונורא הפריע לי, כי אמרת לי, נועה, כל הכיתה חושבים שבגללך לא יהיה לפטופים, ואני לקחתי את זה נורא קשה. ובכיתי, ואני אמרתי, יואו, מה אני אעשה? ילדים לא יודעים, אולי לא יודעים מה זה קרינה, ושיש ילדים שרגישים לזה, וכמה קשה להם, כאילו. הפקירו את הבריאות של הילדים שלנו על המזבח של הקדמה. כל כיתה זה כבר כור אטומי קטן. 7 שעות שילד לומד, 7 שעות ביום שילד לומד, הוא 7 שעות רצופות תחת קרינה, זה המון. שורות, 40 מחשבים מאחוריך, כיתות מסוימות מעל, מהתקרה, בכיתה ממול, בכיתה מתחת, שלא לדבר שרוב בתי הספר אינם ערוכים, ויש גם כיתות ממד, שככה שהקרינה נשארת בפנים וחוזרת לילדים כמו פינג-פונג. מי שהבינו כי הקרינה הרבה שיש סביב הכיתות של הילדים משפיעה עליהם ישירות, דרשו ההורים ממשרד החינוך להפסיק מיד את השימוש בראוטרים ומכשירים ניידים שעובדים על רשת אלחוטית, ולעבור במקום זאת לרשת קווית שיותר בטוחה ללא קרינה. משרד החינוך לא סס לשתף איתם פעולה. הדיון כאן הוא האם אנחנו מתקדמים עם הקצב שהעולם מתקדם בו, ושם אנחנו רוצים לראות את מערכת החינוך, או אנחנו נשארים הרחק מאחורה בגלל שיש לנו פחדים. הקדמה הזאת לא מעניינת אותנו, כי אם הבריאות של הילדים שלנו, חס וחלילה ילד אחד יחלה, כל הפרויקט הזה לא שווה כלום. וידוע היום שעושים מחקרים, הרבה פעמים רואים שהנתונים הראשונים מגיעים מילדים. למה? כי לא עלינו סרטן שמתפתח אצל מבוגר, נגיד מסוג לוקמיה, יכול לקחת לו 10 שנים. 15 שנה. אצל ילד זה יכול להיות תוך שנה. קודם כל הרקמות שלו יותר רגישות, ודבר שני, השכפול של הרקמות שלו. אז אומרים, אנחנו שמים את הילדים שלנו בשביל לשמור עליהם מכל רע. למה תחשפו אותם שם? זה סוג של ניסוי. אם תחשוב על זה ככה, שמים 30-40 תלמידים עם מחשבים בכיתות. אין נתונים לפני זה שעשו את זה אי פעם. לא יודע אם זה בכלל טוב. כשאתה מכניס את הטכנולוגיה, אתה מכניס אותה עם הטוב ועם הרע שלה. ואיתה אתה מתמודד. עכשיו, קודם כל, יש במדינת ישראל תקינה. יש תקן שאומר רשתות אלחוטיות, מה התנאי סף. אז הדבר הראשון, אנחנו הוצאנו חוזר ואמרנו כמובן שאנחנו לא נאפשר שבאף בית ספר נעבור את הסף המותר בבתי ספר. כי בסופו של דבר אני לא אחראי על הסף המותר במדינת ישראל, ככה עובדים כל הרגולטורים במדינת ישראל, בין אם זה רכבת ישראל, בתי המשפט או כל גורם אחר במדינת ישראל. ואם אתם מגיעים למסקנה שקרינה מסוכנת, אז צריך להגיד למשרד להגנת הסביבה, לצאת להנחיה, שאסור להשתמש ברשתות אלחוטיות שמצאו, כי זה מסוכן. אין שום סיבה להשתמש בטכנולוגיה אלחוטית שפולטת קרינה, כאשר אתה יכול להשתמש בטכנולוגיה קווית שלא פולטת קרינה. הפרופסור סטיליאן גלברג הוא ראש מחלקת רעש וקרינה במשרד להגנת הסביבה. ההורים ובית המשפט בהמשך פנו אליו לקבלת חוות דעת מקצועית בעניין היתכנות ההשפעה של קרינת וי-פיי על התלמידים. אף שתשובתו חד משמעית וברורה, אף אחד במשרד החינוך לא מיישם אותה בכיתות הלימוד. אם אין לזה הצדקה חינוכית, בוודאי שצריך להוציא את הווי-פיי מבתי הספר, אבל משרד החינוך טוען שיש לזה הצדקה חינוכית. המחשב הוא כל הזמן איתך. אתה לא הולך במיוחד היום למרכז מחשבים כדי לעבוד על מחשב. אז זו אפשרות, אבל בעינינו היא אפשרות קיצונית מדי.
לפני הפרסומות, ההורים של תלמידים ממספר בתי ספר במרכז הארץ יצאו במאבק נגד משרד החינוך בדרישה לבטל את פרויקט התקשוב, שעלול לסכן בריאותית את ילדיהם. משרד החינוך לא סס לשתף איתם פעולה. לא מתנגדים לפדגוגיה ממוחשבת, ולא מתנגדים לכל התהליך הזה של להתקדם במחשוב. אנחנו רק אומרים דבר אחד, רבותיי, תעשו את זה בתקשורת קווית. בתקשורת קווית אין קרינה, אין סכנה. העניין סבוך ומורכב בעיקר בגלל סיבה אחת, והיא התקן שנקבע. התקן שנקבע על ידי הגורמים השונים אינו יכול לכלול את כל ההשפעות הביולוגיות של הקרינה על הגוף שלנו. הוא מתייחס רק לאפקט אחד, שהוא האפקט הטרמי של הקרינה על הגוף. התקן שקיים היום בנושא של קרינה בלתי מייננת, הוא לא מתייחס בעצם לכל אותן מחלות כרוניות שעליהן אנחנו מדברים, כמו למשל סרטן. התקן הזה הוא תקן שמתייחס להשפעות טרמיות, להשפעות של חימום. ולכן, לתקן שקיים היום אין שום קשר להשפעות הבריאותיות שמהם אני פוחדת. התקן רלוונטי? זה התקן היחיד הרלוונטי. אם הוא רלוונטי לתופעות שלא הטרמיות, לא. לא רלוונטי. אנשים לא יודעים איך לקבוע את זה, תקן. עצם העובדה שאין תקן לא אומר שאין סיכון. התקנים נקבעו לפני עשרות שנים שעוד לא היה נפוץ כל כך, לא היה איזה וי-פיי, לא היה טלפון סלולרי לכל אחד, לא הייתה שום ועדה שישבה וחשבה, אנחנו הולכים לשים פה 40 ילדים עם 40 מחשבים, שכל מחשב יש לו לפעמים משדר אחד, 2 משדרים, משדרים קולטים, בואו נראה איך אנחנו מתאימים את התקן ספציפית לילדים האלה. בגלל זה אני אומר, הדבר הכי חשוב זה לפעול לפי עיקרון הזהירות המונעת, וזה גם ארגון הבריאות העולמי אומר. אבל בפועל קורה אחרת. אז מישהו צריך לבדוק למה בשטח זה קורה אחרת. למשל, כאשר אין וי-פיי בבתי הספר, מה שקורה זה שכל הילדים גולשים למעשה על הרשת. כשהילדים גולשים על הרשת, רמת הקרינה הרבה יותר גבוהה מאשר אם הם יגלשו על רשת וי-פיי בטוחה. אז בגלל זה נעשה וי-פיי בכיתות? לא, רגע. אבל אנחנו חיים בעולם מסוים. אתה לא יכול פתאום לנתק סוגיה מסוימת. יש בעיה ברגע שכל העולם הוא עולם מלא קרינה. אתה מבין שהסוגיה פה, איך לפתור אותה, זה סוגיה מאוד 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 מסובכת. ואת האסון הזה אנחנו נדע בעוד כמה שנים. ואז מי יהיה אחראי על זה? מי שלם את המחיר אז? הפופולריות של מכשירים פולטי קרינה הולכת ועולה. זה מסביבנו, זה בכל מקום, וזה משפיע על כולנו בריאותית ממש ברגע זה. יכול להיות שמה שקורה פה זה מה שקרה עם אסבסט, מה שקרה עם גזזת. אומרים לך שזה בסדר, אומרים לך שזה עבר את כל הבדיקות, וכשאתה מתבגר ב-20 שנה, פתאום מודיעים שזה לא היה בסדר. אנשים רוצים מסרים של שחור ולבן. אנשים רוצים מסרים ברורים. אני לא יכולה להגיד לך תשובה חד משמעית, האם זה מסרטן, כמה זה מסרטן ואיך זה מסרטן. וכשאי הוודאות גדולה כל כך, חשוב לדעת מה ניתן לעשות כדי לצמצם את החשיפה לקרינה בתוך המציאות בה אנחנו חיים. ההמלצות הכי טובות הן, קודם כל, להרחיק את מקור הקרינה מהגוף. לא ממליצה לשים בבית ראוטר בחדר השינה. יותר מזה, אני ממליצה את כל המכשירים החשמליים בבית לנתק בזמן השינה. ככל שאנחנו נפזר את הקרינה יותר נכון, וככל שאנחנו נשים את הראוטרים במקומות נכונים וכדומה, אנחנו נהיה במצב יותר, שבו יש קרינה יותר זעומה. בהנחה שמספר האנשים הרגישים לקרינה ילך ויעלה, ומספר המכשירים ילך ויעלה, נשאלת רק שאלה אחת, האם נהיה מוכנים באיזשהו שלב לעצור את הקדמה, או שנתעורר כשיהיה מאוחר מדי? להלן התגובה של פורום החברות הסלולריות. החברות הסלולריות מפעילות את הרשתות הסלולריות בהתאם לחוק ולרישיונות שניתנו על ידי מדינת ישראל. סוגיות בטיחות ובריאות הציבור נקבעות על ידי הגורמים המקצועיים במשרד הבריאות ובמשרד להגנת הסביבה. החברות הסלולריות פועלות ותמשכנה לפעול בהתאם לתקנים ולהנחיות שנקבעו.